פרויקט הבא, קצת פחות רציני, יותר קליל, גראונד קונטרול, למישהו פה יש רסברי פאי, סבבה. אז אני בעצם לקחתי רסברי פאי, ה-$25 דולר המסכנים האלה, ועשיתי ממנו הכל. פשוט קראתי אותו, וזה גרם לי לחפש פתרונות איך עושים הדבר הזה, מוניטורינג, איך עושים שהוא ישלח לך אס-אמס, הודעה, אני נשרף, או משהו כזה. וחיפשתי והבנתי שיש פה מגבלות, זאת אומרת, עם כל מה שימסתי עליו, יש לי מגבלות זיכרון, מגבלות CPU, מגבלות חום, וחיפשתי דרך הכי, הכי יעילה לכתוב לאיזשהו דיימון שעושה מוניטורינג על הבריאות שלו וכו', מבלי להרוג אותו. והאפשרות היחידה שעמדה בפני עיניי זה C, כשהבנתי שרוב המתכנתים או איזשהו הוביסט כאלה שכותבים דברים לפאי משתמשים בפייתון, בדקתי את זה קצת, יותר מדי זיכרון, רציתי C, הלכתי ל-Go. בכל אופן, מה זה ground control? זה דיימון, יושב על הפאי, בודק את הבריאות של הפאי, דיסק, טמפרטורה, CPU. גם פה לא המצאתי גלגל, הלכתי ל-HyperX סיגר, מי שמכיר. זו אותה ספרייה שנניח נמצאת ב-Elasticsearch, שבעצם מודדת את הבריאות של Elasticsearch. מסתבר שיש להם ליברי של גו ממש נחמד שאפשר להשתמש בו. הדבר הזה דוחף מטריקות לטמפ דיבי, ליברטו, גרפייט וכולי, חלק מפה זה קונטריביושנס, הגרפייט נדמה לי. ואת האמת שליברטו יש להם אלרטינג כזה נחמד, בפרי טיר שלהם, אתה יכול לקבל אס-אמסים, אימיילים וכולי שקורה משהו רע. חוץ מזה, גראונד קונטרול גם עושה איזשהו סרווינג של ווב UI, פלוס RESTful API, פה כאילו עשיתי אוברקיל קצת, אבל לא, כי תכלס הרסברי פאי שלי בתקופה הזוהרת שלו, עשה גם NAS, גם סטרימר, גם דאונלונדר של טורנטים, NZB, וגם IR בלאסטר, וגם עשה לי בקאפים. מה זה? כן, זה משכורת זעומה של $25, זה מה שהוא עשה. וגם אם הרסברי פאי שלכם מנהל את הבית שלכם, זאת אומרת, אם אתה מדליק איתו את המזגן או את הריסיבר או את הטלוויזיה, אז אתה רוצה אולי שלט. ופה בעצם נכנס ה-Web UI, אז Web UI רספונסיבי ודקלרטיבי. כל מה שאתם רואים פה ניתן להגדרה בקובץ קונפיגורציה פשוט. קומנדים, סטארט, סטופ, סטטוס, כל מיני דברים כאלה. אז למשל להדליק מזגן, אתם יכולים פשוט לפתוח את הטלפון, להתחבר ל-Web UI של הגראונד קונטרול שלכם, ללחוץ על כפתור שהוא בעצם שייך ל-Web UI ולהדליק מזגן. IR בלאסטר. פשוט LED שאתה, או שאתה קונה, או שאתה LED שאתה משאף לו את הפוקוס, את הדשת הפוקוס שלו, ואז הוא פשוט יורה את ה-IR לכל הכיוונים. כן. זהו, אז הוא גם נותן לכם איזשהו מיני דש כזה, לראות מה הטמפרטורה, מה הלואוד, וגם סרצ' לקומנדים למעלה. אז ככה הזכרתי, כתוב ב-Go. אני מאוד הייתי מבסוט אחרי שסיימתי את הפרויקט הזה, כי גם יש לי פשוט ביינרי שהוא 4 מגה, self-contained, לא צריך יותר מדי שטויות. CPU, RAM, תענוג, ממש על הפאי אתה מרגיש ממש... ממש טוב, אחרי שאתה עושה דבר כזה. כן, כן, כן. כן, כי עברתי קצת כאבים עד שהגעתי בעצם למסקנה שאני צריך או C או Go. ובכל אופן, Go גם נותן לך את האפשרות לבנות ארכיטקטורה יותר מודולרית, יותר כיפית, עם האינטרפייסים שלו. לכן אני יכול בעצם לקחת כל מודול שדוחף מטריקות לכל דבר, לכל מקום, ובעצם להשתמש בו בפרויקט הזה. וקרוס קומפיליישן, זה הדובדבן שבקצפת, בעצם זה נתן לי את האפשרות לקמפל קוד שאני אפתח נניח על המק, ולקמפל אותו לפאי ולזרוק אותו לפאי. חוץ מזה, גם זה עבד על יוניקס, כל לינוקס או whatever. אנשים פשוט אמרו לי שהם שאלו אותי שאלות, ואני מבין שהם לא רצים על פאי בכלל, הם מריצים את זה על לינוקס. אז... אז זה עובד גם שם, וזה ממש נחמד. אני מאוד ממליץ לעשות פרויקטים בגו ככה בשביל תחביב. וזהו. תודה.